שלום. עמרם אחי היה אחד האנשים שהשפיע עליי הכי הרבה לאורך כל חיי, ממש ככה. הוא היה מחנך, ואני זוכר בתור ילד שכל דבר שהוא עשה לקח אותי איתו. בכמה שנים, מיכאל, הוא היה גדול ממך, ומה היה המקום שלו במשפחה? הוא היה הבכור? הוא היה הבכור בין הבנים. הוא היה גדול ממני בסביבות 7 שנים. הוא נולד ב-1946, אני נולדתי ב-54. ואנחנו, הוא היה אחד האנשים שהשפיע על כל המשפחה, ממש על כל המשפחה. כי הוא היה משהו מיוחד במינו. הוא אדם שעסק בחינוך, עסק באומנות, עסק, הוא תמיד לקח כל מיני חבורות נוער, חינך תלמידים, הוא היה בבני עקיבא, רכז של בני עקיבא בנתיבות. הוא טיפל בנוער, הוא עבד בספרייה העירונית, הוא עזר לכל מיני אנשים שפשוט פוגשים אותי היום ומתרגשים לדבר עליו, ממש מתרגשים לדבר עליו, כי הוא נתן להם נקודות אור לחיים. מה הוא עשה בצבא? אמרם הוא היה שייך לסיירת שריון, הוא היה שייך לסיירת של אריק שרון, הוא פשוט היה לוחם מצטיין. הוא כל הזמן היה יוצא למילואים באהבה רבה, כאילו הוא העניק למדינה. אפילו כשהוא גויס ב-73, הוא היה בבית הכנסת וגייסו אותו. כשהגיע לבית, אז אשתו בדיוק נולדה לו תינוקת. היו לו שתי בנות, בת חודש וחצי בערך. וכשהוא בא ואמרה לו, אשתו, איך אתה עוזב? משאיר אותי בצורה כזאת, עם תינוקת, אתה לא יכול ללכת. הוא אומר, תשמעי, זה מלחמת קודש, זה המדינה שלנו, אני חייב להילחם למען המדינה קודם כל. וזהו, והלך ולא חזר. איך הוא נהרג? הוא נהרג באגם המר הגדול, זאת הייתה בדיוק התקפה על אחת הגדודים המצריים שעקפו אותם וזה, ונכנסו לתוך מערה. הוא קיבל טיל והיה נעדר למשך של בערך חצי שנה. היינו בתקווה שהוא בין החיים, בין השבועים וזה, וחיפשנו. והיה לו פשוט נס שהדיסקית נתקעה לו בצוואר, ואז אחרי חצי שנה זירו את הגופה דרך הדיסקית. איך היה עם התחושה הזאת של הידיעה שהוא נעדר? הוא היה נעדר תקופה של כמעט חצי שנה. ואני זוכר שהחברים שלו, החבר מהצבא שהיה מערד, הגיע אלינו הביתה וסיפר שהוא ראה אותו נופל בשבי. ואז הייתה לנו תקווה שבכל זאת הוא קיים ואנחנו חיים. אני הייתי אז בצבא והלכתי לחפש אותו בסיני. בסוף, אחרי תקופה של איזה חצי שנה, הגיעו מחברה קדישה ואמרו שמצאו את הגופה שלו. איך המשפחה מתמלאת עם הידיעה שאברהם לא בן החיים, כמו שקיוויתם וציפיתם שאולי יקרה איזה נס? ההורים שלי קיבלו את זה כל כך קשה, כל כך קשה, שאבא שלי אחרי תקופה קצרה נפטר, ואמא שלי לקחה את זה סבל, היא לא יכלה לשאת את זה הרבה זמן, עד שלאט לאט, רק בגלל האמונה שלה, הצלופה, היא זכתה לצאת כל כך מהקטע הזה. אבל כשבא אח שלי, עוד אח נפל במלחמת שלום הגליל אחרי כך בהכנות למלחמה, ואז באמת היא לא יכלה יותר. תמיד ביום הזיכרון כשאני משתתף בתקסים וזה, תמיד זה מעלה את הזיכרונות ומעלה את דמויות, וזה קשה מאוד גם אפילו לישון בלילה כשאתה חושב ודברים מחזירים אותך אחורה כל הזמן. אז ככה שאתה חי את זה תמידי, אתה לא יכול, כאילו זה לא נפסק, זה לא משהו שאתה עושה קט וזהו, אתה לא יכול לעשות את זה, אתה פשוט כל הזמן בזיכרון.
ועשיתי תערוכה שנקרא לו עוד מלחמה, שזה אחד העבודות פשוט שעשיתי לזכרם של האחים שלי. אתם רואים את הציור הזה שעשיתי, זה שני האחים שלי, שמה אבא שלי ואני. כאילו זוכר את המשפחה. מה היה החלום שלו? הוא ידע מה הייעוד שלו. הוא כל הזמן עסק בחינוך, והמטרה שלו הייתה להמשיך ולהגיע למקומות יותר גבוהים בחינוך עצמו. הסיומת של השיר הזה, שכנראה האיש הזה אהב אותי. זה מרגש. זה אחד הדברים שפשוט זרמו לי בדם כשקראתי את השיר.